תתחיל תכף ומיד. אתם שומעות אותה? איזה בושות! כן, אנחנו לא צריכים לנקות את הרמה. בעוד רגע תתחיל ההצגה המדהימה. אשתי המלכה! זאת פשוט מכה! מה הייתי זרים? כל המדינה מחכה! אין לי שום מלכה!
בגד ראוי. אין סיכוי. בגד מיוחד. של אף אחד. יש לך את הבגדים הכי יפים בעולם. זה, וזה, וזה, יש לכולם. בגדים כאלה יש לכולם. אתה הכי גדול בעולם. לאן את הולכת? ואז הגיעו לארמון, כמו בהזמנה, חבורת החייטים הטובה במדינה. אז בואו נראה מה הם מציעים. יש לי הרגשה שהם סתם רמאים. תקרא לשרים.
חייטים הם מעולים. החייטים הם מעולים, מוזמנים להיכנס. או כמו שאני יכול להגיד, אלופי הדגלים. תרגיש בבית פה בארמון. אני מוכן לשלם כל הסכום שנדרש ללבוש חדש. אוי אלוהים, אני כל כך מרגש. את הבגד שלנו בטוח טוב. אך נשמח אם אפשר בתור מקדמה קצת זעם. למה? הוא אומר לך קצת ואני קצת יותר. לא. פשוט עלינו לתפור ולצור ולרקום מאוד, אז אפשר גם לשלם הרבה והיום? אין בעיה. קחו מקדמה את כל מה שיש. שם, הכל שם. בוא ניגש למדוד ולהתרגש. אמרתי לכם שיהיה בסדר? בואו נברח, בדיוק בבית, אחרי שעורים את זה, נתלה כמה.
אני אחזיר את המגל שהיה של ויץ', אני לא יודע איפה הוא.